יושבים ביחד משפחה, לא מסתכלים כבר בעיניים. הילד סנדוויץ' מרוחק, מרגיש שהוא כלוא איתם בבית, שומעים סכו"ם על צלחות. הבת בכלל לא מדברת, וכמה כבר אפשר לשתוק. אני עולה לחדר ושם סרט, לאן שלא אברח, אחזור לארוחת שישי, וכל הסריטות מתגלות על הלב שלי. כל הבנים קשורים בחוט בלתי נראה לכל האימהות שלהם, לא יכול לברוח מזה. יושבים ביחד משפחה, אותה העיר, אותו החדר, הילד סנדוויץ' לא איתם. האמא מקווה שהוא בסדר, הם מדברים על כדורסל. הבת נראית קצת לא איתנו, ויש פה משהו מקולקל, אבל זה המקולקל שלנו. לאן שלא אברח, אחזור לארוחת שישי, וכל הסריטות מתגלות על הלב שלי. כל הבנים קשורים בחוט בלתי נראה לכל האימהות שלהם, לא יכול לברוח